אז איך זה להיות בבית מישל? כיף? הוא רגיל ללכת לגן בבוקר. הוא הולך לדלת וזה. או אדמון, גם אנחנו דלת. באמת? גם. כן, נראה לי צריך לעדכן שנגמר הגן. היה לה מסגרת קשה, בטח, בכל הילדים קשה. אני לא אשכח איך אתם? תודה רבה. בשביל הילד הזה. הוא בטח ישמח, משל בטח.